קצות. מה השאלה שלך? בקשר למה אני יושבת. למה את יושבת באמת? את יודעת למה את יושבת? את רוצה את התשובה האמיתית? למה את יושבת? אני אגיד לך מה עליי. אני אגיד לך למה את יושבת? כי את לא עומדת. אוקיי. אבל זה לא עונה למה את לא עומדת. בוא נניח, כן, מה את אומרת? מה שאלה לי שבכלל עם שאלה למה אני יושבת פה. אין שאלה בכלל. זה לא שאלה אם אני יושבת, למה אני יושבת, כי בכלל הכל נעשה, כאילו עולות לי מחשבות, עולות לי תחושות, ואז הדברים זזים בלי שאני אשלוט בהם. זאת אומרת, הדברים נעשים בלי שאני אהיה... אז מה אתה אומר בזה? לא, אבל יש לי כאן בעיה, כי יש עוד אני שרואה את הדבר הזה, ואני לא מבינה. יש אני... תקשיבי, תעצרי את הדבר. אם באמת היית חושבת שהכל נעשה, גם לא היית אומרת, לא צריך לשאול את זה. כי גם מה שאני שואל זה הכל נעשה. את אומרת, זה הכל נעשה מעצמו. מה אתה שואל למה אני יושבת? זה נעשה מעצמו, נכון? אבל גם זה שאני שואל אותך למה את יושבת, זה נעשה מעצמו. נכון. אז מה את שואלת? אני לא שואלת על היושבת. את אומרת, לא צריך לשאול למה אני יושבת, אבל גם לא צריך להגיד מה צריך לעשות. לא, אין כאן שאלה, כי הדברים נעשים. אבל יש כאן איזה, נהיה לי איזה בעיה, כי עדיין יש, אני שרואה מה ש... בואי נדבר על מה שכתבת בפייסבוק, בסדר? את כתבת לגבי סוודר. אבל אחר כך הבנתי עוד משהו, שאין את הבחירה שלי. בהתחלה חוויתי שאני כן בוחר. בואי נדבר שנייה, אוקיי? את אמרת משהו פשוט, יש קר, וגם קר הוא כאן לובס סוודר. אם לא היה קר, הוא לא היה לובס סוודר. מסקנה, מה גרם לובס סוודר? זה שקר. אבל אף על פי כן, את חובה שיש לך בחירה. בפועל. למה? כי זה שקר, זה לא מחייב אותך לתפוס סוודר. אם תמיד כשהיה קר, היית, כמו נגיד שיש אש, שורפ, גם אש, נגיד שהאש שורפת לך את היד, את לא בוחרת שתשרוף לך את היד, כי תמיד אם נשים אש, ישרף היד, נניח. אבל סוודר, את אומרת, יש סוודר, אני יכולה להגיד שקר לי, אני יכולה ללבוש סוודר, אני יכולה לא ללבוש סוודר, אני יכולה ללבוש מעיל, יכולה לא ללבוש, אני יכולה להגיד קר, אני רוצה להתקרה, אני אוריד עוד חולצה. נכון? נכון? אוקיי, אבל זה... בגלל זה את חופה... בסדר, בגלל זה יש חוות בחירה. אוקיי, אז חוקי לי חוות... אז יום אחרי זה, עוד פעם כאילו חשבתי על הנושא, ואז הרגשתי שכבר אין לי את החוות בחירה. כאילו, זה לא אני בוחרת. פתאום, אני לא יודעת איך זה, זה היה מוזר. אוקיי, אז מה את אומרת? מה את בעלה? אבל בכל זאת יש שם אני נמצאת עוד שם, שמסתכלת מה שקורה. אוקיי. אז השאלה... מה פשר העניין? כן, בן אדם, אני אסביר לו בפשיטות. בוא נדבר למה בן אדם יושב על הכיסא. זה עובד ככה, אוקיי? בן אדם עושה את כל מה שהוא עושה בגלל שזה מה שהוא רוצה לעשות. תגלגל את זה, כי ככה אני רוצה. כי זה נוח לי, כי זה מה שאני רוצה. למה? לא, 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 לא. הלמה זה, הלמה זה באמצע, כי נוח לי, כי אני רוצה, כי זה, כי נדעו, ובסוף זה מה שאני רוצה. אבל למה? חכה. קודם כל, בסוף, אתה עושה כי אתה רוצה. ואם זה באמת מעניין, אז תגיד, זה כמו בגלל, אז יפה, אז תגידי בכל, אז תגידי בכל סימון. טוב, אז זה עובד ככה, בסוף, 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 בסוף. מה שהניע אותך ללבוש סוודר, זה כי רצית ללבוש סוודר. באותו מידה יכולת להגיד, בא לי עכשיו קר, נמאס לי, רוצה את כל הסוודרים לזרוק. יכולת להחליט. אוקיי, עשית כי רצית. עכשיו השאלה היא, זה למה רצית? למה רצית? פנימה, כי רציתי להרגיש טוב. אוקיי, עכשיו יש שני דברים. שאלה א', למה אתה רוצה להרגיש טוב? אוקיי, ולמה אתה רוצה להרגיש טוב? זו שאלה ראשונה פתוחה. שאלה שנייה פתוחה, זה בסדר, אתה רוצה להרגיש טוב, אבל למה רצית להרגיש טוב בצורה של ללבוש סוודר? יכולת להגיד, אני רוצה להרגיש טוב ולא ללבוש את הסוודר. מי מכריח? יכולת להגיד, טוב לי שיהיה לי קר. יכולת לבחור להגיד, טוב לי להתקרר ולכן אני לא רוצה ללבוש את הסוודר. אז א' כל, מי גרם לך לרצות להרגיש טוב, וב' כל, מי גרם לך להגיד שדווקא יותר טוב ללבוש סוודר מאשר לא ללבוש. יפה, אם אתה מתבונן פנימה, אתה מגלה שלא יכול להיות שזה מגיע מתוכך. למה? כי אם זה מגיע מתוכך, אז תמיד נשאל, ומה גורם לזה שהם, כאילו, נגיד, למה זה? כי ככה לימדו אותי. אוקיי, אז מה? וזה מה שאני רוצה. ולמה את זה אתה רוצה? כאילו, משהו שהוא לפניך. כן, אפשר להגיד... שיש משהו שאומר לך, תרצה את זה, תרצה את זה. אם זה בא ממקום וזמן, ממקום של מקום וזמן,
אז תמיד תהיה את הסיבה. תמיד תהיה את השאלה של הסיבה. אז אחד לא בא במקום של לא, במקום הזה במקום. מדהים. מה מכיר? אתה יודע, זה הבנה, זה עכשיו באמת מדהים. אבל עכשיו, אבל עכשיו אנחנו רוצים לדבר בשפת פשוטי העם. אבל לבד הרי מתכוון? הבנתי. אבל מי אמר, אולי גם בלי מקום וזמן יש שאלה. בלי מקום וזמן. גם יכול להיות. כל זמן שזה לא אחד, תמיד יש שאלה ידידי המלומד. עכשיו בוא נתקדם. בסדר, טוב, טוב, בוא נתקדם. בפשיטות, למה את יושבת על הכיסא? כי את רוצה לשבת על הכיסא. זהו. למה את רוצה לשבת על הכיסא? זה לא ממש משנה, כי בסוף זה מה שאת רוצה. באותה מדרך אתה שואל, זה מה שאת רוצה. עכשיו השאלה היא, זה למה? ואם בן אדם בטוח שהוא יושב על הכיסא כי זה מה שהוא רוצה, כאילו אני רוצה, זה, אז הוא תקוע איפה שהוא תקוע. אוקיי? ואז אם לא יהיה לו כיסא, הוא ירגיש רע. מה אני אומר? אני אומר, תשאל את עצמך למה אני רוצה לשבת על הכיסא, ואז השאלה למה אני רוצה לשבת על הכיסא, תוביל אותך קודם כל לכך שאתה לא יודע למה אתה יושב על הכיסא. קודם כל תבין שאתה לא יודע. שלב א', תכיר בכך שמה שאתה חושב לא נכון. תשחרר את האחיזה שלך, וזה שאתה חושב שאתה בוחר לשבת על הכיסא, והוא משחרר. מי עושה את זה? לא יודע. הוא משחרר, עד שאתה נעול על זה שאתה מניע את המהלך. קודם כל שחרר. עכשיו, אז מי גורם לכך שתשבי על הכיסא? מי שאחראי לזה שתרצי את מה שאת רוצה. מי אחראי לזה שתרצי את מה שאת רוצה? מי אחראי? עכשיו, עד זה בטוח לא. אז מי זה? עכשיו, אולי זה המציאות, אולי זה שום דבר, אולי זה כלום, אולי זה לא יודעת. אולי זה אלוהים, אבל עד זה לא. אז זה לא את, אוקיי? זה משהו אחר. עכשיו, מה אני מסביר? אני מסביר משהו פשוט. יש מציאות, אתה רואה? זה מציאות, קוראים לזה מציאות סביבנו, שאת נמצאת בטוחה. יש עלה, עלה בעץ שהרוח יכולה לתת לו מכה ויפול. יכולה להרים אותו, יעלה. אותו דבר את. יש מציאות שהיא עושה שתהיה קיימת, היא אחראית לכך שתהיה קיימת, והיא אחראית לכך שיהיה לך רצון כזה או רצון אחר. והיא אחראית גם לכך שתחשבי שאת רוצה. והיא אחראית לכך שתחשבי שזה בחירה שלך. היא אחראית לכל. היא אחראית שתהיה קיימת, שיהיה אני. היא אחראית לכך שיהיה אני רוצה. היא אחראית לכך שיהיה אני רוצה ללבוס סוודר. היא אחראית לכך שיהיה אני קיים ורוצה ללבוס סוודר ולחשוב שאני בוחר את זה. היא אחראית לכל המהלך. ואם את מבינה את זה, מה קורה לך? מה את הופכת להיות? קטנה מאוד. כל מצומת. אוטומט, כי זה לוקח לך את כל הרוח. זה כאילו לקחת את הבלון ונסות לו... אבל בכל זאת יש תחושה של אני קיימת. אני אמרתי שאת לא קיימת. את שמעת שאמרתי שאת לא קיימת? לא, זה השאלה שלי. חכי. דקה. אני אמרתי שאת לא קיימת? לא. אני אמרתי שקודם כל תביני שיש מציאות, שזה משהו, מה זה מציאות? מציאות זה משהו שהוא לא שולחן, והוא לא זה, והוא לא זה, למה? כי הוא מחוץ לכל הדברים. המציאות היא מחוץ לכל הדברים. אתה לא יכול להגיד, המציאות היא שולחן. כי אם המציאות היא שולחן, אז איך יש משהו שהוא לא שולחן? המציאות היא לא זה ולא זה ולא זה ולא זה, היא משהו אחר. המציאות היא גם לא זמן. איך אני יודע שהמציאות זה לא הזמן? כי יש גם לא זמן. כי יש גם מקום. ואיך אני יודע שהמציאות היא לא מקום? כי יש גם זמן. אז מה זה אומר? שהמציאות היא לא זה ולא זה, ואפילו היא לא זמן ולא מקום. אז מהי המציאות הזאת? כלום. המציאות פירושו זה שמקיף את הכל, אוקיי? המציאות פירושו הסך הכל, זה שהוא אחראי על כל המנגנון. על הכל. אז אם יש לי בסוף כל הדברים, אני עוטף אותם עם זמן ומקום, אז זה עוטף את הזמן והמקום. אז זה לא זמן ולא מקום. אז אם זה לא זמן ולא מקום, מה קוראים לזה? בעברית שלנו קוראים לזה כלום. בסדר? אנחנו בשפה שלנו קוראים לזה כלום. מה אנחנו אומרים לך? את יודעת מי גורם לכך שתהיה קיימת? את יודעת מי גורם לכך שתרצי את זה ולא את זה? מי גורם לכך שתחשבי? הכלום. מה זה הופך אותך בעצם? אז קודם כל את מבינה שאת כלום בצורת משהו. כי אם את עשויה מכלום, אז את כלום בצורת משהו. אומרת, אבל זה יכול להיות. הנה, אני משהו ממשי, אחתום לך שזה כלום. זה שאלה אחרת. כשתהיה כלום, תביני איך יכול להיות שמכלום נהיה משהו. ובגלל שאת רק משהו, זאת אומרת, איך יכול להיות? כי השכל שלך הוא קטן. זאת אומרת, איך יכול להיות שמכלום נהיה משהו? שכל קטן. אבל בעיקרון, הנה עובדה. תבדקי, תראי, שמכלום יש משהו שזה עד. זה, אני, הכל, זה כלום בצורת משהו. וכשאת רודפת אחרי מישהו, זה כלום בצורת משהו שרודף אחרי כלום אחר בצורת משהו. אוקיי? זה הבנו. מה זה גורם לך? לך זה גורם להיות כלום. עכשיו, וזה סימן שהתקרבת לצדיק אמיתי, שזה אני. מה זאת אומרת?
אני מסביר לך, תקשיבי, אני מסביר לך. רבי נחמן מסביר, אני מסביר לך, תרקתי. שמי שמתקרב לצדיק אמיתי מקבל כבוד. כשאתה מתקרב לצדיק אמיתי, האגו שלך אמור להתחיל להתנפח. ואיזה, מה זה לכבוד? מה זה נקרא גדלות? רבי נחמן אומר, אתה יודע מה הכבוד שאתה אמור לקבל? קטנות. קטנות, שתרגיש אותה כלום. זה הסימן שהתקרבת לצדיק אמיתי. למה? כי זה יהפוך אותך להיות אלוהים. ככל שאת נהיית יותר כלום, אז את פחות מזדהה עם הצמצום, ואז אם את תהיה כלום, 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 אז את הכל. הבנת? יפה. עכשיו, מה קורה בפועל? בפועל אתה מרגיש שהם משמידים אותך. מה זאת אומרת? למה אני כלום? אני מרגישה רע? סיפורים. אין לי מטרות, לא יודע מה, כל מיני, כאילו אתה מרגיש דיכאון מזה שאתה לא נאחז. בסדר, בסדר. אבל מה זה גורם? זה גורם לכך שכשתגיע לקצה בסוף, אז יתהפך לך הכל. כי יש בתוכך מאבק, אבל אז יתהפך הכל. עכשיו, בפועל מה שקורה זה קודם, עכשיו, את צריכה להיצמד לאמת. כל פעם שאת חושבת שאת משהו, תשאלי לעצמך, למה אני רוצה? למה אני עושה? תסתכלי מספיק עמוק, תראי שאת חלק מהמציאות. יש מציאות שהיא עושה. גם אם תהיה בהבנה הזאת, זה יגרום לך לחוות שאת כלום. אבל מה עם האני שמסתכל? מה איתו? יש אני שמסתכל על הגוף. אבל גם הוא. שבודק, רואה מה קורה ב... לא רואה מה קורה כאן, רואה מה קורה כאן. מה איתו? אז יש הזדהות, שוק, יש... נכון, בסדר, חכי, חכי. אז מה איתו? יש, את צריכה להבין מי הוא. הוא, מי זה האני שאומר הגוף הזה זה אני? מי זה? זה כלום, שממנו נהיה משהו. תראה, יש כלום. כלום, כלום, אתה ראית אין כלום, אין כלום, בסדר, אין כלום, אוקיי? עכשיו, יש גוף, יש תודעה. התודעה הזאת אומרת, זה אני, בסדר? התודעה אומרת, זה אני, זה הגוף. עכשיו, יש כלום, שבמנו נהיה גוף, שבמנו נהיה תודעה, ושהיא גורמת לתודעה להגיד, הגוף הזה זה אני. את כאלה הבנת, זה מורכב כל כך? לא, אני מתבונן בגוף. מתבונן, בסדר, מתבונן, ויש כאלה שאומרים, זה גם זה אני. בסדר, יש כאלה אומרים, זה אני, אתה אומר, זה עובד. קודם כל הבן אדם אומר, הגוף זה אני, הילד. אחר כך הוא אומר, לא, המתבונן זה אני. אחר כך הוא אומר, גם אני זה לא אני. כי מי זה אני? אני זה מישהו אחר שגורם לי להיות קיים. זה כמו שאת מגלה שאת בתוך חלום. אם היית עכשיו בטוחה במאה אחוז, שאת בתוך חלום. אז מי גורם לך לזוז? מי גורם לו לזוז? מי שחולם. אז אם את מבינה את זה, שתגידי אני, למי תתכווני? לזה שחולם, שם, על הכלום. במקרה. אז מה אני צריכה לשאול עכשיו? כלום, להבין, רגע, זה הבנת. עכשיו, ומה זה יקרה? אבל איפה זה מוביל למהלך? המהלך הזה מוביל לזה, שאם את תחשבי על זה מספיק, אז בסוף שאת תגידי אני, תתכווני לאלוהים. הבנת? ואחר כך את תמשיכי, ואז את תהיה אלוהים, ואחר כך תמשיכי הלאה, את תהיה אלוהים האמיתי, שזה סיפור אחר. אבל בעיקרון, הבנת את הרעיון? מה הבנת? תסבירי. ש...